אין לי מושג על מה לדבר איתם. הכנת משהו? מה לא? אתה רציני איתי? לאלתר. מה לאלתר? הם חברה רצינית, אני לא יכולה לאלתר. תגידי, איזה פרצוף יש לנו לדבר הזה? אתה קראת על החברה הזאת? הם ביג. לא, ברצינות. לא, אני לא מוכנה. אנשים פה באו, נתנו מעצמם ישיבות, פגישות, הכנות, רעיונות, פיתוחים. נתנו הכל בשביל התחרות הזאת. יהיה בסדר, הוא אומר לי. לא, לא יהיה בסדר. לא יהיה בסדר. ותפסיק לצלם את זה, לא יהיה בסדר. קאט, קאט. מה קורה, לימור, גד ואבי? אתם מחלקת גיוס? אני בפיתוח הדרכה בתנופה. יש פיתוח הדרכה שהוא בדרדור? אנחנו רק טסים למעלה. רק למעלה. אז אני צריכה להגיד, אני נוגה דנג'לי בתנופה. טוב, קודם כל ספרו על המוצר שלכם. אנחנו אמרנו, רוצים להכיר את המרל יותר טוב. ואמרנו, איך מכירים היום? אנחנו כבר עברנו את התקופה של טינדר, אבל לקחנו את טינדר. ויצרנו משחק מגניב שהוא כולו מבוסס טינדר, ודרך משחק היכרות מכירים את המרל יותר טוב. תנו לי עכשיו רגע שאלה. בוא נראה אם תכירי. יאללה, תנו לי את תגידי זה. לנו אם זה המרל או לא המרל. אוקיי? תאומים. כן, כן. לאופה, לאופה. המנכ"ל הם תאומים. יפה מאוד, 100 נקודות. אתה בתנופה למעלה, אתה לא... אז בואו נסיים עם השיר שהולך להרים אתכם. כולם! אם תרצי, אני אתן לך מנגינה, שתנגן לך את הכל. אני אתן לך את הכל, וגם השיר לך. מי אלה? נוגה! לא! היוש, היוש, היוש. מה קורה? אוקיי, מה קורה? איזה בייביז חמודים. אתם מחלקת הדרכה. פיתוח הדרכה. טוב, אז ספרו לי רגע, המוצר שלכם שהבאתם לתחרות זה סרטון תדמית, אז איך הסרט קשור לזה? הסרט בא להראות את המרל מהנקודה שאנחנו רוצים לעזור לעובד המרל למצוא את התשובה לאיך הזה. הוא לא בטוח איך המרל עושה את זה. כאילו המטריקס של הדבר הזה זה שכולם עובדים ביחד, בסוף, כן. אבל לא בהכרח כל אחד ממש מבין מה כל אחד, מה השני עושה. ואתם כאילו פיצחתם את זה. כן. אוקיי, איזה שיר בחרתם? תאמיני או לא, הטור מצחך. לא. כן. הטור מצחך, זהב שחור. What you're trying to do? You're trying to do 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look up. היה מעולה איתכם, תודה רבה. עכשיו יש לי אחד על אחד, אני בדייט עם שניאור. שלום. אהלן, שניאור! מה קורה? נשמה של ברבורים מקסיקנים. מה קורה? למה רק אתה פה, שניאור? אני מייצג את עובדי השטח. כאילו, כולם טכנולוגיה, אתם באים לשטח ואתם ממש מאמנים את צה"ל. טוב, מה הכנתם? מה המוצר שלכם? הקונספט זה שעושים איזשהו רעיון איתי שהוא מאוד מאוד רציני, ואז מראים כל מיני קטעים שהם נונסנס, אבל קטעים אמיתיים שקרו. מה זה? המרל, לא נכנס. המרל, רפאל, חוגר, תן ביס. איזה שיר בחרתם? אוקיי, אז את תצחקי, אנחנו בחרנו את ילד פלא. מה אתה אומר על הלוק? רגע. ילד פלא הופ, ילד פלא הופ, ילד פלא פלא, פרה פרה פם. ביי, מאמי. ביי, אהובה. אהובה. ביי. ביי, חמודה מתוקה. דש לצוות. ביי.
איזה חבורה הביאו לי פה, אהלן, אהלן. שלום. מה נשמע? אהלן, יובל. אהלן, מה שלומך? יובל, רמזי, אבו סלמן. אורן. אבו שפון. וזוהר. רמזי. יאללה, נצא לדרך? כן. אז מה קורה? מחלקת ניטור מים? מה, תן לי את זה, מה זה, מה זה? אנחנו בודקים זיהומים דרך הניקוזים. אוקיי, ספרו לי עכשיו מה הכנתם לתחרות. במקרה כן. יושבים איתנו כן. השחקנים הראשיים של הסרטון, רמזי ואבו סלמן. בשמותינו הצנועים. את עשיתם סרטון שכן מתאר כזה מה שאתם עושים ביום. אני וזוהר קיבלנו משימה להציג את ערך הצניעות. רגע, אז איזה שיר בחרתם? זאת השנה שלנו! מה קורה? וואו. אז רגע, יש לנו תומר, נתנאל, ראובן וגבי. טוב, חברים, יצאנו לדרך. ספרו לי רגע, מה אתם עושים? מה כל כך מסווג במה שאתם עושים? רוב העבודה שלנו שייכת לתעשייה הביטחונית. אתם ממש מתכננים את כל הפצצות וכל הדברים האלה? משהו שעושה בום. הבנתי אתכם. אז רגע, מה זו המנורה הזאת? קודם כל, בגלל שאנחנו יושבים בעיקר על התוכנות טיבם, כן. אז הדבר הראשון שעלה לנו לראש, משהו שאנחנו יכולים לתכנן אותו במחשב ולהוציא אותו לפועל. רצינו גם שיהיה איזשהו מוצר מרצ'נדייז כזה, שאנחנו נוכל לתת ללקוחות פוטנציאליים. ואם הלקוח הוא לא פוטנציאלי, זה מתפוצץ לו בפנים. אז איך עשיתם את זה? במדפסת תלת מימד. די, נו. כל זה הודפס. כל זה הודפס לא כל החלק, יש פה שני חלקים. אוקיי, איזה שיר בחרתם? לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית מסווגים. תודה למנורה, תודה. לא, יש להם זמן. שלום! שלום למטה. שלום. המטה. אהלן! מה הכנתם? הכנו שיר. אז עשיתם חזרות, כולכם שרתם? כן. מי הכי מוכשר? מי הכי נותן עבודה? אילן. אילן הוא הכוכב. על מה כל אחד מנגן? אני שרתי. אני תופפתי. אז אני ניגנתי על הבאס, ואילן הכוכב שלנו. בוא'נה, אתם מוכשרים לי. די! די. אני מרגישה שמה שאנחנו צריכים עכשיו זה חימום קול. מממימומום. איך קוראים ללהקה שלכם? The How Band. How band. How Band. יאללה, חיוך. וואו. Product is great, but you're losing the race and you still need to do one bit. Oh, you can fly with a love from the how. Yeah, you can fly with a love from the how. Do you need integracja? I need גם קצת ניסויים. Yeah, you can fly with a how. Yeah, We should try a little help from how. Win the race without וואו. איזה אש היה. סתם היית לחוץ. איך אמרתי לך שיש זרימה? זה אנשים שהמציאו את הדהאו, אתה מבין מה אני אומרת לך? אנשים שלקחו שאלה ב-WH questions והפכו אותה למקצוע. לא, תקשיב, זה פוצץ לי את המוח. כאילו, ההאו. תקשיב, אני חייבת להביא אותם לכל דבר עכשיו. היה וואו, האו. טוב, האו אני יוצאת מפה, לא הבנתי.